אני שמחה שכבוד סגן השר הגיע לדיון החשוב הזה, אבל אני לא יכולה שלא להתרעם על זה שבדיון שהתקיים היום בוועדה למעמד האישה, בנושא של תרומת ביציות בישראל שאינן נבדקות, ולפעמים מושתלות לנשים ביציות מנשים שיש להם עבר של סמים ואלכוהול ומחלות מחלות נפש במשפחה, ולא הגיע, לא רק שאתה לא הגעת, בסדר, לא לכל דיון אתה יכול להגיע, נציגי משרדך לא טרחו להגיע לדיון. ישבו, התכנסו, החליטה נשיאות הכנסת שהדיון הזה הוא דיון ראוי, שקיימו עליו דיון בכנסת. עכשיו, לא רק זה, הנשים האלו, שנלצות לי, בעצם להסתפק, אני אומרת, בתרומת ביציות מהארץ, כי חשוב להם שזאת תהיה ביצית של יהודייה. אני אקצר לך את הדרך. אם המשרד שלי קיבל הזמנה, אני לא קיבלתי, אז אל תבואי אליי בשביל, לא ידעת. רגע, לא מדבר, אבל לא קיבלתי את הזמנה. אבל אם המשרד שלי קיבל, זאת אומרת, משרד הוא קיבל הזמנה ולא בא, אני רואה את זה בחומר הרבה. אני מודה לך ואודה לך שתטפל בהם. תודה רבה.